היי, שלום לכם, עודד שובל מחברת אלבריה. בספר הראשון שכתבתי, כיצד להיכנס, לשרוד ולהצליח בשוק המטח, יש פרק מאוד מרתק ששמו המסע שלכם להצלחה. אתם תראו באמת תהליך שאמור לעבור על סוחר, זה מה שעובר עלינו כסוחרים. הבעיה שהרבה מאיתנו לא עוברים את התהליך, אלא מתעמקים בתוך התהליך ונשארים שם כפויים באיזשהו מקום באמצע. הנטייה שלנו תמיד לרצות לראות את השוק, לפעול בשוק ולנצח את השוק לא מובילה אותנו לשום מקום. ברגע שאנחנו מתחילים להבין את השפה, מתחילים להכיר איך השוק הזה מתנהג, ובקורס שלנו זה מתחיל לקרות רק בשיעור שביעי, שמיני, כי זה קורס בסך הכל מאוד ארוך, אתם מתחילים להרגיש את הגרף, אתם מתחילים להבין איכן אסור לכם להיות, איפה נכון להיות, איפה חייבים להיות, איפה לממש ואיפה להגדיל. אתם מבינים מה עשיתם, אתם מבינים למה נכנסתם לטרייד. לא בגלל איזה איתות שקיבלתם איזשהו מקום, לא בגלל המלצה, כי חלק מהחוקים שלנו בקורס הזה היא מחויבות הדדית, ואחד המחויבויות היא שלכם, לא להקשיב לאף אחד, לא להיות מנוי על אף שירות איתותי, לא להיות מנוי על סקירות, על חדרים קוליים, רק איתי. אני לא אומר לכם את זה מהתנסות, ממש ממש לא מהתנסות, אני אומר לכם את זה בהרבה אמונה, במה שאני יודע ובמה שאני עושה. זו ההכשרה שלנו. ואני רוצה להוביל אתכם למסע שלכם להצלחה, ויש כאן מסע. גם אם חוויתם דברים לא טובים, גם אם נכוויתם מהשוק הזה, גם אם אתם סוחרים בשוק ההון, יש לכם כאן הזדמנות פז, לא להרים ידיים, לא להיאבק בשוק, לא להיאבק ברווח קטן או הפסדים, אלא להתחיל לייצר פה הכנסה על בסיס יציב מסוים, כל אחד לפי כיסו כמובן וכל אחד לפי רמתו. אני אקח אתכם שלב אחרי שלב, ללמוד את השפה, להכיר את הגרף. יש לנו כמה שיעורים מאוד מיוחדים, מאוד מיוחדים. כבר בשיעור השביעי, השמיני, אתם תתחילו לראות דברים שאתם לא מבינים איך למדתם ואיך פעלתם קודם אם לא ידעתם את הדברים האלה. אני רוצה להזמין אתכם להצטרף אלינו. אני באמת ובתמים רוצה לעשות שינוי. הרבה שואלים אותי למה אני מלמד, כי אני רוצה לעשות שינוי. נכון, אני גם מרוויח מהקורסים האלה, אבל אני לא מרוויח מהמחזורים שלכם בתי המסחר, שם הכסף הגדול. אני לא קשור לאף בית מסחר. אז חלק מזה נכון, אני משקיע בכם, מותר לתגמל אותי גם על הקורס הזה, אז אני מלמד. אני לא עשיר בשוק המטח, אבל אני יכול להראות לכם דרכי הפעולה שלי, לשתף אתכם בטריידים שאני נמצא, ולהראות לכם מה אני יודע לעשות בשוק הזה. כל אחד שוב לפי כיסו. יש כל אחד והציפיות שלו. כל אחד והשאיפה שלו להכנסה מסוימת. מתחילים טוב ונופלים ונופלים ועושים עוד פעם טעויות ועוד פעם זה הולך. הרבה סיפורים כואבים מגיעים אלינו לכאן. באמת, הרבה סיפורים. אני שומע מה מלמדים אתכם ואיך פעלתם, אני נחרד. פשוט נחרד. איך נתנו לכם להיכנס לשוק עם כסף אמיתי ועוד שכנעו אתכם להפקיד גם הרבה כסף וגם למנף הרבה בלי לדעת את הבסיס. אתם חושבים שאתם יודעים אותו. הרבה מכם לא יודעים. הרבה מכם לא יודעים ובגלל זה לא מצליח לכם. תנו לי להכיר לכם את השוק הזה. תנו לי לגלות לכם את נפלאות הפיבונאצ'י, את קסם ה-72, את עולם הקורלציות, את איתותי הזהב, את ההמתנה, את הצייד. תנו לי ללמד אתכם איך לסחור ארוך, איך להיכנס בקטן, ללמוד להגדיל ולממש. תנו לי לגרום לכם להתרחק מהגרפים. תנו לי לאפשר לכם להרוויח כסף אמיתי בשוק הזה. זה שוק אמיתי לכל דבר. זה שהרבה מפסידים בו, וזה שיצא לו שם לא טוב, זה לא בגלל השוק. יש המון סיבות לכך. אבל זה לא מעט בגלל איך שלמדתם או איך שלימדו אתכם. אני רוצה להזמין אתכם להכשרת פורקס מאסטר ישראל. קשו לאתר אלבריה. קבלו קצת מידע. תבקשו מאיתנו את הסיליבוס. דברו איתנו. תנו לעצמכם הזדמנות לרכוש מקצוע אמיתי. במחיר סביר, מן הסתם, יחסית למקצוע אמיתי. ולהתחיל משלב מסוים, לא מההתחלה, לייצר בסיס יציב להכנסות, בסיס יציב להכנסות לאורך זמן ולעתיד שלכם. וזה לא משנה אם אתם צעירים ואם אתם חיילים ואם יש לכם עבודה אחרת או אם אתם פנסיונרים. ההפך, כמה שתהיו יותר רחוקים, אני מבטיח לכם, איתי אתם תרוויחו יותר. פורקס מאסטר ישראל, אנחנו נשמח לראות אתכם איתנו. תודה רבה לכם ושיהיה לכם בהצלחה. להתראות, ביי ביי.